אחת. הנושא הבא שלנו, בדצמבר 2015, הבטיח אריה דרעי אז, שר הכלכלה, קרן פיצויים לעסקים שיפגעו מבניית הרכבת הקלה. האוצר התנגד. גם יוזמות של עיריית תל אביב לא אושרו, ככל הידוע לנו. יותר משנה אחרי, אנחנו מבקשים לדעת מה מצבם של העסקים הקטנים שמשלמים את מחיר הבנייה. דקלה אבוטבול, יושבת ראש התאגדות העסקים הקטנים באולפן שלנו בתל אביב. שלום לך. ערב טוב, מה שלומך? אני בסדר, אבל תגידי לי את מה שלומם של בעלי עסקים. תמונת מצב של כשנה אחרי תחילת העבודות. שנה וחצי. כבר שנה וחצי. כן, כ-50% מהעסקים האלה כבר לא שם, כבר מעידים על סגירה, ועכשיו אנחנו רואים כבר את המעגל השני והשלישי והרביעי שנסגר. הרי כל בעל עסק מתחיל להפיל כמה ספקים אחריו, משפחות, פיטורים, זה מה שאנחנו רואים. פיצויים, אף אחד לא לוקח על זה אחריות. כפי שאמרת, אריה דרעי יצא בהכרזה, כנראה פופוליסטית כרגיל, שיהיה קרן, והוא יעמיד קרן של מעל 800 מיליון שקלים לטובת סיוע, אז זה נעצר באוצר, ואז הייתה הצהרה מצד רון חולדאי, שהוא יעמיד קרן של 5 מיליון, אם המדינה תעמיד קרן של 5 מיליון, המדינה לא יעמידה קרן של 5 מיליון. עכשיו בואי נדבר מה זה 5 מיליון, כן? אם תקחי מחזור מחירות של מסעדה פשוטה, זה מחזור של 5 מיליון. אם תקחי את כל הצעות החוק האחרונות, את הארבע שעברו, שדרשו מהמעסיקים להכניס יד לכיס ולסבסד ולממן את כל ההטבות הסוציאליות שהם דורשים מאיתנו לממן למועסקים שלנו, שזה בסדר גמור, זה הרבה מעבר ל5 מיליון. אז להכניס את היד לכיס שלנו זה ממש בסדר, אבל מחווה, אני קוראת לזה מחווה של רצון טוב. אבל בגובה 5 מיליון זה קשה. לא היה מחווה של רצון טוב, נניח נשתמש במילים שלך, ולא נפתחה אותה קרן. אז מה עם הרעיון באמת שכבר עלה של הנחה בארנונה? כלומר, אף אחד לא מכניס יד לכיס, אלא פשוט מקבלים פחות לתוך הכיס. מה עם היוזמה הזו? אין שום כוונה כזו. הם ממשיכים לשלם ארנונה וכנסות על מי שלא מצליח לשלם ארנונה. וגם בואי נדבר על זה. איזה שירותים העירייה מעניקה? אפילו פינוי זבל אי אפשר להיכנס לשם. הרי טרקטורים סוגרים את כל הרחובות שם. אין שום שירותים, אבל ארנונה גבייה. עכשיו פונים לעירייה ואומרים, "למה את גובה ארנונה? תעצרי את זה." אז העירייה מפנה את האצבע למחוקק ואומרת, "לי אין את הסמכות לאשר הפסקת של הגבייה של הארנונה." אז הצענו גם כן, אם המדינה שותפה להכנסות, לרווחים ולהפסדים. אז בוא נשמיש את אותו עיקרון שיש נניח בסדרות ועוטף עזה. תפחיתו את שיעור מס הכנסה ב5 שנים הקרובות עד סיום העבודות. גם זה לא מאושר. באילו נימוקים? הרי פה לא מדובר על איזושהי קרן שצריך להעמיד ולאשר. זה רק להחליט שפשוט מקבלים פחות, אבל גם הם מקבלים פחות. אין שום נימוק. זה בדיוק הסיפור של העסקים הקטנים. הרי אנחנו נעלה פה עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, וכל פעם אנחנו נעלה עוד טענה. לא סתם שנת 2016 שברה שיא של כל הזמנים בכמות העסקים שנסגרו. שנת 2017 תשבור את השיא של 2016 וכך הלאה, עד שאנחנו נרסק את מגזר העסקים, שרק מעסיק 70% ממקומות התעסוקה במדינת ישראל, ואז האוצר יתעורר ויבין, יש פה משבר, מה עושים עכשיו? עכשיו בוא נשקיע מיליארדים כדי לשפר ולעודד יזמים ולהחנך את הדור הבא שלא ירצה לפתוח עסק כי הוא רואה מה קורה להורים שלו, ועכשיו בוא נלמד אותו להיות יזם ולחנך ולחנך ולחנך. ככה אנחנו עובדים. אני פה, אני לא אפנה אצבע מאשימה כי אני לא מאמינה בזה. אני אפנה אצבע שמבקשת לקחת אחריות למר כחלון, שהרבה מאוד בעלי עסקים הלכו והצביעו עקב המצע שלו. במצע שלו הוא פרסם הרבה מאוד הצהרות. ורק נגיד דקלה שביקשנו את תגובת האוצר והם בחרו שלא להגיב, אבל אנחנו כן נמשיך ונעקוב אחר הסיפור הזה. תודה רבה, דקלה, שהגעת אלינו. בשורה לחולה.